פומרניה. זהו אחד מאזורי התיירות היפים והפופולריים ביותר בפולין, בו מטרופולין מודרני ודינמי מתמזג בהרמוניה מושלמת עם מורשת תרבותית ועם טבע עשיר. מספיק רק לצאת מהעיר ומיד תמצאו את עצמכם בעולם אחר לגמרי. לדוגמה, הדיונות הנודדות הגדולות ביותר באירופה, הפארק הלאומי סלובינסקי. אולי לא תאמינו לי, אבל במרחק של 100 קילומטר בלבד מגדנסק נמצא האזור הגדול ביותר באירופה של חולות נודדים. האזור רשום ברשימת אתרי המורשת העולמית של אונסקו. בעומקו של אזור פומרניה נמצא המקום המכונה בפולין שווייץ הקשובית. זהו אחד הנופים הציוריים ביותר בפולין. פני השטח האופיינים לתום תקופת הקרח יצרו ארץ של גבעות ירוקות ומאות אגמים כחולים. כאן מתגוררים הקשובים, אחת הקבוצות האתניות הצבעוניות ביותר בפולין. הקשובים מטפחים את המסורת והפולקלור שלהם, הבאים לידי ביטוי לא רק בתלבושותיהם היפות המקושטות בעיתורים הקשובים הייחודיים, אלא בעיקר בשימוש היומיומי באלף בית ובניב הייחודיים להם. המטבח הקשובי האזורי כולל בשר צבי, מבחר גדול של דגים וחמוציות בריאות. התותים הקשוביים המתוקים ידועים בטעמם בכל העולם. לענייני טעם, אנו ממליצים על בירה מקומית טרייה בליווי טקס הטבק הקשובי. דיברנו על הקשובים, הקבוצה האתנית הגדולה ביותר המתגוררת בפומרניה, אך היא אינה היחידה. אחד המאפיינים המזוהים ביותר עם התרבות הסלובנציאנית הם הבתים המכונים הבתים המשובצים, וזו הסיבה שהאזור כולו מכונה הארץ המשובצת. וישנה גם מלבורק, טירת הלבנים הגדולה ביותר בעולם. זו הייתה בירת מדינתו של המסדר הטבטוני בימי הביניים. הטירה נמצאת ברשימת אתרי המורשת העולמית של אונסקו. בפומרניה תמצאו שבע טירות גותיות. הטירות נמצאות במרחק של כמה עשרות קילומטרים בלבד זו מזו. הן נבנו כך על ידי המסדר הטבטוני על מנת לאפשר להם לנוע בין הטירות ברכיבה על סוס שלא תימשך יותר מיום אחד. היתרון הגדול ביותר של האזור הוא מיקומו על שפת הים. 300 קילומטרים של חופים חולים המסתרעים מאוסטקה, דרך לבה וחצי האי הל ועד לשון היבשה וישלנה ובירת הקיץ שלה קריניצה מורסקה. ברצועת החוף תמצאו מגוון פעילויות המתאימות למשפחות עם ילדים. כמו כן, הים מבטיח חוויות מלאות אדרנלין לחובבי ספורט אקסטרים. יש כאן תנאים מושלמים לקייט סרפינג וגלישת רוח. הידעתם כי מימי מפרץ גדנסק ומפרץ פוצק הם המקומות האידיאליים להתחיל בהרפתקת הגלישה שלכם? אם אתם מעדיפים מים שקטים, שייט בעומק היבשת במסלול ז'ולבסקה יכול להיות רעיון נהדר. שייט בסירה או בדוברה על נהר הוויסלה או נהר הנוגת יכול להיות הזדמנות להכיר מקרוב את תרבותם העתיקה של המתיישבים הז'ולבים וביקור בבתים הייחודיים שלהם. ואלו הן רק כמה מהאפשרויות הרבות ומגוונות שפומרניה יכולה להציע. ברוכים הבאים לפומרניה!